שלום, אנחנו בתחילת ספר דברים, ואחד הפסוקים המופיעים בתחילת הפרשה, זה באר הירדן, באר ארץ מואב, הועיל משה באר את התורה הזאת לאמור. משה רבנו מבאר את התורה, מבאר הכוונה, מסביר אותה. מה יש להסביר, איך מתחיל ההסבר של משה רבנו? אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה. הר הזה הכוונה הר סיני, הר חורב. אז אומר להם הקדוש ברוך הוא, מספיק אתם ישבתם כאן בהר סיני, קומו, פנו, סעו לכם, ובואו הר האמורי ואל כל שכניו, בואו לארץ ישראל. וזו באמת שאלה קשה, מה רע? הם נמצאים בהר סיני, בהר סיני יש שם את המשכן, הם זוכים לקדושה עילאה. איך שהם מתחילים לזוז מהר סיני, מתחיל חטא המתאוננים, חטא המרגלים, חטא הסיפור של מרים. ואחר כך, כמו שאנחנו מכירים, כל ה-40 שנה שהם נתקעים במדבר, וגם כשנכנסים לארץ ישראל, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ומשה רבנו אומר לעם ישראל, ידעתי כי אחרי מותי אשחט השחיתון, וכך באמת קרה כל ימי השופטים, שזה למעלה מ-250 שנה, זה עליות, ירידות, עבדות הבעל, את ההשטרות, את כל האלילות שהייתה בסביבה הם עבדו. אז בשביל מה? לכאורה המרגלים צודקים. התשובה היא, אומר משה רבנו, זה התורה. זה הביאור של התורה. הביאור של התורה זה מה שנאמר במעמד הר סיני, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. לא שתהיו מפוזרים בארבע כנפות תבל, זה הגלות. כשהקדוש הוא חרף השם בכם, אז הוא נוטשם מעל אדמתם באף ובחמה ובקצף גדול. זה כשהם חלילה לא רצויים לפני הקדוש ברוך הוא. אבל כשהוא אוהב אותם אהבת עולם, הוא מקבץ אותם מכל קצוות תבל. למה? מכיוון שמהמקום הזה יש לעם ישראל כוח להביא אור לעולם כולו, וזה תפקידו. התפקיד של עם ישראל זה, ונברחו בך כל משפחות האדמה. וגם לאברהם הקדוש ברוך הוא אומר, בכדי שיתברכו בך כל משפחות האדמה, לך לך ושולח אותו לארץ ישראל. וגם אנחנו בעקבותיו, כדי שנזכה להביא ברכה לכל העולם. ממזרח שמש עד בבואו, אז שווה כל המאמץ וכל הקשיים שבדרך, ואפילו אותם יותר מ-250 שנה של תקופת השופטים, עם כל הקשיים, עם כל המחיר היקר, שווה. כיוון שבסופם אנחנו מגיעים למלכות בדוד, למלכות שבה מתחיל כבר להתקיים ונערו עליו כל הגויים. גם בית שני כתוב עליו, עם כל הקשיים שהיו בהתחלה. אבל בסוף כתוב, גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון, והכוונה לבית השני. ומכיוון שדברי תורה שנכתבו, ונבואה שהוא צורכה לדורות נכתבה, אז ודאי הכוונה גם לבית השלישי, שהוא יביא ברכה לעולם כולו. יהי רצון, יהי רצון שנזכה. וזה אני אומר לכל אחד מאיתנו שנמצא בכל מקום בעולם. גם אם יש לך במקום שאתה נמצא, בית כנסת, וגם אם יש לך שיעור דף יומי, וגם אם יש לך אוכל כשר, ומקווה, וכולל, ותלמוד תורה, וכן על זה הדרך, זה לא ביאור התורה. ביאור התורה הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש. מקום שנערו אליו כל הגויים. זה היעד. לכן אנחנו כל התפילות מתפללים למקום הזה. חכמנו אמרו שהגאולה קלויה בזה. אתה תקום תרחם ציון, כי אין תחננה, כי בא מועד, כי רצו עבדיך את אבניה ותפרה יכוננו. אז פעם היה קושי להגיע לארץ ישראל. היום ברוך השם, ארץ מלאה תורה, מלאה תלמודי תורה, מלאה ישיבות, מלאה בחורי ישיבות, מלאה אור, אור של תורה. וגם יש פה ברכות אחרות. ברוך השם, גם הבריאות פה, ארץ החיים, נרפאנו מהקורונה לפני כל העולם, ברוך השם. וגם אנחנו מרגישים שמירה גדולה. ממש, כמה שאויבינו מנסים, לא עולה בידם, ממש, אנחנו מרגישים כמו ביציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא שם את עמוד הענן לחצוץ בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל. גם אנחנו מרגישים בזה, אחרי אלפי טילים שירו עלינו, לא עלה בידם.
יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל עם ישראל להתאחד על אדמת הקודש במהרה בימינו אמן. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.